רוצה שנתחיל סיפור קצר על הבעל שם טוב הקדוש. סיפור שאותי לימד הרבה דברים בחיים. וכל פעם שאני נמצאת באיזה מין הסתרה כזאת, נזכרת בסיפור הזה, שואבת ממנו כוחות וממשיכה הלאה. מסופר על הבעל שם טוב ששלח 3 תלמידים שלו לחפש לו מקום באיזה עיירה איפה להתארח שבת. אותם תלמידים מחפשים, בעל שם טוב אמר, תקשיבו, יש יהודי שאני אתן לכם את הכתובת, תלכו אליו, תדפקו בדלת, תגידו לו, הבעל שם טוב ביקש ממנו להתארח אצלו שבת. אותם 3 תלמידים של הבעל שם טוב הלכו, דפקו בדלת, שלום, פותח להם יהודי עני, פשוט, חרתי קרות, עם שער שקט. אותו יהודי פותח את הדלת, מסתכל, כן, איך אני יכול לעזור לכם? אמרו לו, הבעל שם טוב שלח אותנו אליך. הבעל שם טוב? מה הוא רוצה? הבעל שם טוב הקדוש ידוע שהיה בחיי מתים, ברוח הקודש, רואה מסוף העולם עד סופו. הבעל שם טוב הקדוש שלח אתכם אליי, מה רוצה הבעל שם טוב? אמרו לו, הבעל שם טוב רוצה להתארח אצלך שבת, הוא שלח אותנו אליך. אמר להם, בבקשה, בואו תיכנסו. והוא בלב שלו כל פעם אומר לעצמו, איך אני אארח את הבעל שם טוב שבת? הרי אני חייב לדאוג לשולחן מפואר, למטעמים, זה הבעל שם טוב. הוא רואה חשוב, מכובד. הלך, מכר את כל מה שהיה לו בבית, הכין סעודה נפלאה, הגיעו אליו סעודה ראשונה, שנייה, שלישית ואפילו רביעית. כאשר נפרדו ממנו לשלום, אמרו לו, רצינו להגיד לך תודה רבה, בעל שם טוב באמת מעריך את זה, מברך אותך, אבל יש לו בקשה אחת. אמר, כן, בבקשה, הבעל שם טוב. בוודאי, אם הבעל שם טוב מבקש ממני משהו, ואני רצה, אני אקפוץ. אנחנו רוצים להתארח אצלך גם שבת הבאה. אותו יהודי פתח את העיניים, אמר, רוצים להתארח אצל שבת הבאה, מה אני אעשה? הלך, הלווה כספים, פה, שם, ככה, ממש, הסתדר איכשהו בקושי, בדוחק, אמר למה אני מכורת אשתית, אני יודעים מה אני אעשה. מחר, ככה וזה, התארגן על כסף לשבת, קנה, הלך לשוק, פה ושם. התארחו אצלו סעודה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית. מוצאי שבת, אחרי סעודה רביעית, נפרדו מן השלום ואמרו לו, תקשיב, הבעל שם טוב, ברוב שהיה לו כיף פה בשבת, יש לו עוד שבת אחת לעשות בעיירה הזאת, ופה אנחנו ממשיכים למז'יבוש. אחת יקרות, אותו יהודי כבר לא ידע מה לעשות, טעה לעצמו וחשב, אחי, על בעל שם טוב לא יודע שאני בן אדם עני שאין לי מה לתת לו? מה זה? התחיל להרגיש צער, יסורים. אחת יקרות. אמר להם בסדר, בטח הבעל שם טוב, לא אמר לא, לא אמר כלום, לא. ככה המשיך. עובר השבוע, מגיע יום שישי, אותו יהודי לא מצליח להשיג כסף לשבת. לא מצליח. אותו יהודי הלך להתבודדות ביער, והנה הוא מוצא את עצמו מדבר לקדוש ברוך הוא ביערות של אוקראינה. מי שיודעת, מי שהייתה, כמה יערות יש שם. כמה יערות, כמה אפשר להתבודד שם לשם בשקט, אף אחד לא מפריע לך. אחת יקרות, והנה הוא צועק להשם, לאבא של השמיים, ריבונו של עולם, הרחמו וחנון, אבא יקר שלי, וכי אתה יודע שאני בן אדם עני, למה אתה מעמיד אותי בניסיון כזה? והתחיל להצטער ולבכות להשם. הוא לא רוצה להפסיד את הזכות הזאת, לארח את הבעל שם טוב. למה השם? התחיל לשאול שאלות השם וקושיות. ואז באיזשהו שלב, אחרי שעה וחצי של התבודדות ובכי לשם בצער ותחנונים, אותו יהודי היה שם ואדי, נפל הוואדי, קיבל מכה בגב, מסתובב, מה הוא רואה? הוא רואה שם תיבת אוצר. פותח את התיבה, ברוך שומע תפילה, אותו יהודי התמלא באושר, הישועה שלו הגיעה, ברוך השם, שתבח שמו. אחת יקרות, אחרי
אחרי שאותו יהודי קיבל את העושר הזה, הלך, הכין את השבת, טרח, סעודה ראשונה, שנייה, שלישית ואפילו רביעית. כשנגמר הסעודה הרביעית, התלמידים של הבעל שם טוב באו לבעל שם טוב בשאלה. אמרו לו, בעל שם טוב. כמובן, מי שיודעת, התלמידים של הבעל שם טוב זה לא אנשים פשוטים. הם בעצמם, זה המגיד ממג'ריס, זה אנשים צדיקים בעצמם. גם הם היה להם מבחינה של רוח הקודש. שאלו את הבעל שם טוב, הבעל שם טוב הקדוש, תסביר לנו למה פעלת עם אותו יהודי כמו שפעלת. הרי אנחנו יודעים שהוא בן אדם עני. למה עשית לו את הצער הזה? את הצרות הזאת? למה ציירת אותו? הבעל שם טוב מצייר יהודי? חס ושלום. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, כל יהודי 40 יום לפני יצירת הוולד יוצאת בת קול משמיים מכריזה פלוני לפלוני, כמה כסף יהיה לו, איזה חיים הוא יעבור, והנשמה יורדת, היא חותמת בעולם הזה על מה שהיא עתידה לעבור עד סוף כל הדורות. וכל יהודי מוכן לו שפע מדי יום ביומו. שפע גדול. מה זה שפע? זה בריאות איתנה, זה פרנסה, זה ילדים, זה זיווגים טובים, זה נחת, זה שמחה, זה ביטחון בהשם, זה אמונה. ואני ראיתי ברוח הקודש שלי, שאם היהודי הזה לא יצעק להשם, השפע הזה לא ירד. אחיות יקרות, למדתי בחיים שלי, ואני רואה את זה גם, ברוך השם שמזיקה אותי 3 שנים לראות את זה, עין בעין, בחוש, שכשעם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא, השם מושיע אותם. ויצעקו על השם בצר להם, ומצוקותיהם יושיעם. הקדוש ברוך הוא לא פתח לנו את הים, ולא עשה לנו את 10 המכות לגויים, למצרים, עד שלא התחלנו לצעוק להשם. ולמה אני אומרת את זה כאן? ברוך השם, אדם, רבי נחמן מברסלב אומר, שאדם רוצה לחיות באמונה. אני עכשיו בת מלך, רוצה לחיות באמונה, אבל יש הרבה דברים שמסיתים את הדעת. כל מיני פיגועים, כל מיני מחלות, שאנחנו עושים לתפוס את השם. איפה השם בתוך כל הדבר הזה? איפה הקדוש ברוך הוא מסתתר פה? וכי אתה כאן? עכשיו לא צריך להיות איזה כופר ושישאל את השאלה הזאת. צריך להיות בן אדם שחי את החיים של המציאות הזאת. מסתכל על מה שקורה, מביט וטועה ושואל. אבל כשאנחנו מחברות עצמנו כענף לשורש, לכוח האינסופי, שמחיה בכל רגע ורגע מחדש את כל הגלקסיות, הכוכבים, המזלות, הערבים, המכונית שנוסעת, הנר שדולק. זה לא שמן שמדליק הפתילה, כל החיבור הזה. זה לא מחשב, זה לא שרה באה ועשתה ככה וישיר. הקדוש ברוך הוא, בדיבור שלו, ברא את אותה תנועה ואת אותה מחשבה שנמצאת אצלך קודם. והקדוש ברוך הוא, כל התהוותו, היא לתת לך שפע כל רגע מחדש. וכל ההתהוות של השם, היא שתתחילי לדבר איתו. לפתוח את הפה ולדבר ולדבר. דוד מלך ישראל היה חי וקיים. למה דוד מלך ישראל היה חי וקיים? כי הוא כל החיים שלו שר תשבחות להשם. כל החיים שלו הוא ניצח את השם. במה הוא ניצח? מה, הוא היה במלחמה עם השם? הוא ניצח את השם. למנצח מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום בנו, מפני שאול, מפני זה. למה? כי דוד המלך שיתף את הקדוש ברוך הוא בכל מה שעובר עליו, ולא פסח על תנועה אחת שהייתה לו עם עצמו, לא פסח, הוא ידע שכל מה שקורה איתו זה רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. ודוד המלך עבר יסורים, החיות. אומרים את כל היסורים שיש בעולם דוד המלך עבר. בגלל שהוא האמין בהשם, שיתף את השם, עד היום הוא חי וקיים. השם הגדיל אותו, עשה אותו למלך. את רוצה שהקדוש ברוך הוא יהפוך אותך למלכה בפרנסה, בגשמיות, ברוחניות.
בבית, עם האנשים, אשפל את עצמך וינסיך המקום. אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, כל ההתאבות שלו וכל הרצון שלו הוא להיכנס איתך אחותי לפנים משורת הדין. עם כל אחת ואחת. ואנחנו בנים להשם אלוקיכם. חיים כולכם היום. מה זה חיים כולכם היום? אדם יכול לחיות את העולם הזה ולהגיד כל הזמן, יש לי הכל ואין לי כלום. אין לו כלום. תשאלו כל האנשים שאתם תפגשו בעולם, כן? רובם, 97%, מה קורה איתך? הכל בסדר? מה שלומך? מה חסר לך? יש לי הכל, אבל אין לי כלום, אני לא מרגיש כלום. לא מרגיש כלום. יש לו כסף, אני הייתי בבתים אצל מישהי, אני אומרת לכם, טייקונית. רמת מחיה כזאת לא ראיתי מימיים. יש לה את כל השפע, את כל המכוניות, את הבריכה, את הג'קוזי בחצר, ילדים, בעל, הכל. אבל פה אין לה כלום. ולמה אין לה כלום, אחותי היקרה? כי בשביל להושיב את המלך בתוך הלב שלך צריך להיות נקי. אם עכשיו יבוא איזה מלך חשוב, איזה שר בממשלה, איזה ראש הממשלה, בנימין נתניהו, איזה רב קדוש, הרב דוד אבוחצירא, הרב יורם אברג'ל, מישהו, זכרונו לברכה, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, אמן. איזה מישהו צדיק, הרב עובדיה, היה בא אליכם הביתה. וואי, אני בטוחה, כולם, גם אני, תקתקות הבית מדוגם, ריח טוב, השתבח שמו, מטעמים, לא מוותרת, עייפה, לא עייפה, השתבח שמו, את עושה לכבוד הצדיק, לכבוד אותו אישיות שמגיעה אלייך. ניקית סידרת. את רוצה להושיב את הקדוש ברוך הוא בלב שלך? את חייבת להתחיל לנקות אותו. להתחיל לנקות את הלב שלך אם את רוצה להרגיש את השם. כי כל החיבור שלנו האמיתי לקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מכניסות את השם לחיים שלנו, זה על ידי הניקיון. ואיך עושים את זה? על ידי דיבור, על ידי תפילה. המילה מעצמה אין לה כוח. מה נותן למילה את הכוח? עכשיו שאני אומרת נגיד שרה, אוריה, מקדש שלמה, מה נותן לזה את הכוח של המילה? הניקוד, נכון? כי האות מעצמה אין לה שום כוח. ככה מלמדים ילד קטן, נכון? ככה מלמדים אותו. עם תנועה, בלי תנועה. ככה למדנו, כן? הבן שלי עכשיו לומד, בבית ספר כיתה א', ברוך השם, כיתה ב', לומדים את זה. אותו דבר התפילה שלך, אותו דבר הישועה שלך. אם את מתפללת ואין לך את הניקוד, שזה הרצון והתשוקה להשם, אז התפילה שלך היא תגיע, היא תטייל שם בכל העולמות. אבל השפע לא ירד. את רוצה שהשפע ירד? תתחילי לעשות תנועות. מה זה התנועות האלה? זה המחשבות. תכניסי מחשבות, תכניסי דמיונות. רבי נתן רצה לעלות לארץ, תלמידו של רבי נחמן, תלמיד מובהק של רבי נחמן היחיד שהיה שקול כנגד 60 תלמידים של הבעל שם טוב. כשעלה לארץ, כמובן הוא לא עלה במטוס, כמו שאנחנו באלעלאפ וכל עלה בספינה, והיה הרבה נורא קשה בדרכים, תקראו בספר ימי מוענת. היה קשה נורא להגיע, והיה מסירות נפש, וצריך היה זכות להגיע לארץ ישראל. וככה היה מלא טלטלאות בים, ועבר, ופה ושם, ממש רבי נתן עבר ייסורים. אבל מה החזיק את רבי נתן? מה החזיק אותו לא להישבר? המחשבה, הציור, הוא דמיין את עצמו, כבר מגיע לארץ ישראל. הוא דמיין איך הוא עובר את כל המהלך הזה, ובסופו של דבר השם מניח אותו על המנוחה שלו, על הרצון שלו. מה הוא לומד אותנו פה? למה הוא אומר שמה שהחזיק אותו כל הדרך זה היה הציור במחשבה? למה? כדי להסביר לי ולך, אחותי היקרה, שרבי נחמן רושם בליקוטי מוהר"ן שלמחשבה יש כוח גדול ותוקף גדול, ואם יגבר עצמו ומחשבתו לפעול על איזה עניין ודבר, בוודאי יהיה לו. אפילו על סכום כסף מסוים, רבנו אומר. זאת אומרת, אם אדם זקוק לאיזה סכום כסף מסוים וצריך, אם יגבר וידבק מחשבתו לאותו דבר, וינעץ את המחשבה שלו רק בזה, בוודאי שיהיה לו. אז אני
בתור שליחה של הקדוש ברוך הוא. התפקיד שלי פה בערב זה שבאמת בעזרת השם אנחנו ניקח את כל המחשבות שלנו, את כל ההסתרות שלנו, כי השם ברא ערב וברא יום. למה הוא עשה את זה? שנזכור ונדע שלא משנה מה עובר עלינו בעולם הזה, קודם כל הוא איתנו, את האור יהיה, האור נמצא, אבל תזכור, בני היקר, כמו שהבאתי את הלילה ואחר כך בא האור, גם בחיים הפרטיים שלך. אתה רוצה שיהיה רק אור? אתה רוצה לגלות את השם בתוך ההסתרה? תתחיל לדבר עם השם. אתה רוצה שהחושך הזה יהיה נסתר? כי נשמה של יהודי, מה זה נשמה? נר השם נשמת אדם, זה נר. הנשמה שלך בוערת אם תיקח יהודי בחדר חשוך. גוף של אדם, נכבה את כל האורות, ויהיה חושך מוחלט. בהתחלה נכון יהיה חושך כזה פתאומי, לא נוכל לראות, לא נוכל ללכת. אבל אם נתחיל לשבת שם, ונשב בתוך החושך הזה, האם נצליח לראות פתאום את הכף יד שלנו? בוודאי שכן, תנסו את זה בבית. מוכח מדעית. למה נצליח לראות? כי השם עיבר בכל אחת ואחת ניצוץ אלוקי. כי השם נתן לכל נשמה ונשמה אור מיוחד. אין באמת חושך. זה הכל הדעת. רבי נחמן, כל החיסרון אלא בדעת. אז שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדעת הזאת להתחבר על הקדוש ברוך הוא ברמה כזאת אינסופית, מבטיח לנו רבי נחמן, הזוהר הקדוש, שזה רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, הרמב"ם, הבעל שם טוב, מבטיחים לנו שכשאדם באמת פועל במחשבה שלו ככה, הוא רואה שינויים בחיים שלו. ולא רק אומר התורה והזוהר הזה, גם מחקרים מדעיים. בחור אחד בשם ויקטור פרנקל, שעשה מחקר על המוח וגילה שאם אדם מדבק את המחשבות שלו למשהו מסוים, בוודאי שהוא יגיע לשם. אז שאני ואת, אחותי היקרה, רוצות לזכות לשפע, כי אנחנו נמצאות בתקופה של בלבולים. בלבולים, אני יכולה להיות צנועה מכף יד עד ראש, אבל המחשבות שלי, איפה הן משוטטות? איפה הן הולכות? מה התפקיד שלי בעולם הזה? כל אחד בא אליי, שרה, את יכולה להגיד לי מה אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה לעשות ככה. אמרתי, תעשית בודדות, מה, את לא צריכה לבוא אליי בכלל. לכי למקור, לכי לשורש, יש לך את השם. יכול לפתוח כל בעיה. כל בעיה. אז שאנחנו באמת רוצות לזכות לישועה, רוצות לראות את השם עין בעין, אנחנו חייבות להתחיל לדבר עם השם. זאת השם, אנחנו נעשה איזה שיר ביחד, מוקדש לאסתר, שכל כך ביקשה.